ברוכים הבאים, משכן לילה. זה נראה כאילו היום הגדול שלנו, יום שלישי, פעמיים כי טוב. והיום, יום לפני שעת תשעים, מחר תתכנס כנסת ישראל להחליט שאנחנו מפרקים אותה. או זה יעלה לנו, זה יעלה לנו המון כסף. בדקתי הסכום, מה למדת יגיע לכשני מיליארד שקלים. וואו, כמה דירות או קצבאות לזקנים או מיטות לחולים, או אפילו בית חולים אחד יכולנו לקנות בכסף הזה. אבל יאללה, דמוקרטיה, עבר, עולה כסף, ככה זה, וממילא זה היה מגיע בנובמבר, אז אפריל זה לא רע, אביב באוויר, אולי הבזבוז יעבור לנו יותר חלק בגרון. אז בואו נראה על מה יהיו הבחירות הקרובות. אני מאמין שנושא הביטחון ישחק תפקיד מרכזי. לטעמי, הוא חייב להיות במרכז הבמה. אני ועוד רבים חשים חוסר ביטחון עצום במדינת ישראל. ממשלות ישראל כולן נכשלו כישלון חרוץ עד היום בהענקת ביטחון לאזרחיה. רוצים דוגמאות? יאללה, בוא נדבר. ביטחון תעסוקתי. רוב העובדים במשק היום הם עובדי קבלן. ביטחון בריאותי. כן בסל, לא בסל, אני מבוטח או לא, יש מיטה בבית החולים או אין. ביטחון דיורי, נו בחייכם, אני צריך להוסיף משהו לעניין דירות. ביטחון פנסיוני, למי מספיקה הפנסיה לחיות בכבוד? לרוב הקשישים לא, הם בוחרים בין חימום לתרופות, בין מזון למיזוג. ביטחון אישי, זה נראה כאילו במדינת ישראל עונת הצייד פתוחה נגד נשים. לא הגיע הזמן לחסל את הטרור המגדרי, או שרק טרור מסוג אחר מעניין אותנו? ביטחון בכבישים. תגידו, מתי נסדיר את נושא התחבורה בישראל? כל שנה מעל 300 הרוגים. אופניים חשמליים משתוללים על המדרכות, הולכי רגל מופקרים לכל דכפין. ביטחון תזונתי. לפי דיווחי ה-OECD, כשליש מהילדים בישראל נמצאים מתחת לקו העוני, ואינם זוכים למנת הקלוריות המומלצת כל יום. מה איתם? ביטחון הכנסה לנכים. מה יקרה עם אותם אנשים שנזרקים ממקום למקום ללא פתרון? ואני יכול ולהמשיך ולדבר על בעיות כמו השקר של חוק חינוך לא חינם, ומתי באמת יהיה חינוך חינם, או על הפערים בין קבוצות בישראל שהם הגדולים ביותר בקרב מדינות ה-OECD, ולא נראה פתרון באופק, או הזיהום ההולך וגדל באזורים שונים בארץ, ועל העובדה שכנראה לחלק מאיתנו לא יהיה פנסיות כשהם יגדלו. אבל יודעים מה? אם תפתרו בכנסת הבאה את הבעיות הביטחון שאני מניתי, דיינו, אני מסתפק בזה. איך אני? עשינו עסק. בינתיים פה אנחנו נמשיך להעלות את הבעיות, תוכנית אחרי תוכנית במשכן לילה. אתם תקשיבו לנו ותחליטו מה אתם עושים. אז מה יש לנו היום במשכן לילה? שחרור אסירים בבתי סוהר באופן סיטוני. זה טוב או רע? מה קורה עם אברה מנגיסטו? 1,564 ימים, זה לא מספר סתמי. זה המספר שהילד של כולנו נמצא בשבי החמאס. מה עושים עם זה? הבורסה נפלה, אנשים עדיין לא קופצים מהגג, אבל בחירות תהיו רבותיי, בחירות. בואו נדבר על מה יהיה. ותודה רבה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. משכן לילה, מעברון ומתחילים. ממש אוהב את החבר'ה של ההפקה שלנו, הם אדירים, הם בתוך הראש שלי, גם כשהם לא יודעים שהם בתוך הראש שלי, וזה הכי כיף בעולם. אז אנחנו מגיעים לדבר הראשון, אבל אני אמרו לי להזכיר לכם, אנחנו נמצאים בפייסבוק, אנחנו נמצאים בטוויטר, יש לנו ערוץ יוטיוב, וכן, הלילה, דברו איתי, ארוך מאוד, כי אנחנו הולכים לדבר על הבחירות. פה, אני קורא אתכם, ישר בתוך הטלפון שלנו, דברו איתנו בפייסבוק, בטוויטר, השאלות שלכם יגיעו אליי לאוזן, ואנחנו נדבר עם הפאנליסטים. בשבוע שעבר הכריזה מדינת ישראל שישוחררו כ-1,000 אסירים. בדקתי, המספרים לא נעצרים ב-1,000. וכנראה שיש איזושהי בעיה, כי זו הייתה החלטה שנבעה עקב פסק דין של בגץ, איתנו, להבהיר לנו את הנקודה, עירית תפתח שרצקי, קרימינולוגית ועובדת סוציאלית קלינית, מנהלת שירות, אבחון ושיקום בקהילה ברשות השיקום האסיר, נכון? נכון מאוד. אבל לפנייך אני אציג גם את הפאנליסטית הקבועה שלי, מיכל צ'רנוביסקי.
ואני לא אומר את זה עוד פעם עד סוף התוכנית. בסדר. יושב ראש תנועת עיר והם. מה שלומך? מצוין, ברוך תודה השם. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לך. בואי נפתח איתך עירית. תשמעי, המספרים נעו בין 1,000 ל-956. בוא נגיד 1,000, כי אני אוהב לעסוק במספרים עגולים. למה שחררו 1,000 אסירים מבתי הסוהר? אז כפי שאמרת, באמת, מדובר באיזושהי החלטה בעקבות בגץ, לרווח את מרווח, את התנאי המחיה של אסירים בבתי כלא. תזכירי מה הסטנדרט באירופה הממוצע? משהו בסביבות 9 מטר רבוע ל... ומה בישראל הממוצע? 3.8. ומה מדינת ישראל רוצה להגיע אחרי בגץ? לא לממוצע האירופי, כן? מעוניינים להגיע ל4.5 מטרים לאסיר. כנראה שכן. אנשים צריכים לספור, כאילו... מה זה 4.5 מטרים כדי שיבינו איך חיים במתקני כליאה? אבל אותי ברשותך, כעובדת הרשות לשיקום האסיר, מעניין היום שאחרי. השיקום. השיקום, נכון. אז רגע, שנייה, אנחנו נגיע לזה. אבל אני רוצה רגע לשאול את השאלה הקריטית. תראי, אני לא, אני, כליאה לא עובדת בשבילי. אני מכין אותך. כי זה נראה לי, אוקיי, כמו ילד קטן. לא אכלת את המרק, נו, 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 לא תקבל שחק כדורגל. אוקיי, אבל הוא ימשיך לא לאכול את המרק. ובסוף הוא גם ישחק כדורגל. זה כאילו, את יודעת, הפרפרזה. אסיר עשה עבירה. נכנס למתקן כליאה. אנחנו יודעים שאנשים לא נולדים עבריינים, חוץ מקבוצה מאוד מסוימת. מה קורה בתוך בתי הסוהר על מנת לגרום לתופעה הזאת? סטופ. אוקיי. אז קודם כל אני מתחברת למה שאתה אומר מהבחינה הזאת, שהמאסר לא מרתיע. נקודה. עובדה, אנשים חוזרים לבתי הסוהר. הוא לא מרתיע. יש לזה שם, הדלת המסתובבת. הדלת המסתובבת, אני אתייחס לזה גם. מה שקורה בשב"ס, גוף שאנחנו עובדים איתו בשיתוף פעולה, באמת הם מתחילים באיזשהו תהליך שיקומי בתוך הכלא. ועושים דברים מאוד מאוד טובים ונכונים. אבל צריך להבין שאסיר בכלא נמצא באיזשהו פסק זמן מהחיים. בכלא הוא לא צריך לשלם מיסים וארנונה, לא לטפל בילדים, לא לשלם חובות וכנסות. וכשהם בכלא, כולם רוצים לצאת, ויש איזשהו חלום ורוד שהכל יסתדר. אבל ביום אחרי, כשהם כבר יוצאים ומחוץ לכל תלי בית הסוהר, האדמה בוערת מתחת לרגליים. המציאות היא מאוד מאוד קשה, והבעיות הן מאוד מאוד מורכבות. אנחנו אוספים אותם עם כל השברים האלה, ומנסים בעצם לגעת בכל אותם תחומי חיים שלא טופלו עוד לפני המאסר. תני לדוגמה, אולי לבעיה הכי אקוטית של אסיר שמשתחרר מבית סוהר. אוקיי. Okay. אסיר, זה מאוד מאוד ככה אטרקטיבי לדבר על האישיות העבריינית. לא, אני... אבל אני לאו דווקא אתייחס לזה. לא, לא, לא. אני אתן לך דוגמה. אני רוצה... חובות וכנסות, אוקיי? אסיר היום נכנס לבית סוהר עם חוב של 50,000 שקלים. מצוין. ויכול לצאת עם חוב של 500,000 שקל. בגלל הצמדות, ריביות... נכון מאוד, נכון. אז בואי נדבר על השלב שבו אנחנו מגיעים לתובנה שמדינת ישראל מבינה זה די דבילי להכניס מישהו לבית סוהר ולא לתת לו לעבוד. ולצבור לו על החובות. בואי נדבר על העובדה, מה קורה לאסיר משוחרר מבחינת שוק העבודה? אוקיי, אז ככה. ברשות לשיקום האסיר, אנחנו מטפלים על פי רוב באסירים בהתנאה משפטית. כלומר, אסירים שמשתחררים מוקדם אלינו. אנחנו בונים להם תוכניות שיקום לפי הצרכים שלהם. התוכניות כוללות בדרך כלל טיפול פרטני, טיפול קבוצתי, תעסוקה, איזוק אלקטרוני לפעמים, וכן הלאה וכן הלאה. חשוב להגיד שיש לנו מעסיקים ידידים, מאגר של מעסיקים שמוכנים להעסיק אסירים משוחררים. אולי לא רבים יודעים, 100% מהמעסיקים האלה הם המגזר הפרטי. אין לנו אף גוף אחד אפילו במדינת ישראל שתורך באמת להקצות איזשהו מקום תעסוקה מסודר. זה מדהים. זאת אומרת, אנחנו נסמכים על טוב ליבם. התפקיד הראשון שלי אגב הראשון. רק תזכיר, מדינת ישראל היא המעסיק הגדול ביותר במשק. כן. שזה מדהים. מה זה אומר? גם לא עובדי חינוך, לא מורים? אין. תראו. בואו נודע על האמת, אסירים הם לא אוכלוסייה אטרקטיבית. הרבה פעמים באמת יש ניסיון לאוכלוסיות מוחלשות אחרות וילדים. אז מה אוכלוסייה אטרקטיבית? מה, הם לא דוגמניות? כאילו אי אפשר לצלם אותם במגזינים? זה אומר שאנשים, אתה יודע, סטריאוטיפים על אסירים, הרבה פעמים אומרים שירקבו בכלא, הם לא מעניינים. הם לא מעניינים אף אחד. את צריכה לבסס זה, כי אנשים רואים אותנו, את אומרת לא אוכלוסייה אטרקטיבית, אנשים חושבים, לא אטרקטיבית וואי, אולי הם מכוערים, מה זה מכוער, זה גם יחסית. אבל הם לא אטרקטיביים, הם מאוד אטרקטיביים, רק שיש סטריאוטיפ מאוד מוטעה לגבי האסיר, ואז ההנצחה של הסטריאוטיפ גורמת לו להישאר מחוץ למעגלי העבודה, מחוץ למעגלי החברות והחברות, ואז בעצם הדלת המסתובבת קורית. נכון מאוד, זה אומר, יש לנו אמרה מאוד ששגורה בפינו כבר הרבה שנים, אם אנחנו לא נקבל אותם דרך דלת פתוחה, אנחנו נקבל אותם חזרה דרך החלון. וזה כך. היום שאחרי הוא עוד פעם, הוא באמת קשה מאוד. רבים מהם נתקלים בהמון המון בעיות, כולל התיוג, התיוג של עבריין מורשע.
ואנחנו עושים באמת המון המון מאמצים ושיתופי פעולה עם מסגרות רווחה ורשויות מקומיות, אך אין די בכך. זאת הזדמנות מאוד מאוד חשובה בשבילי להגיד את הדבר הבא. להחזיק אסיר במדינת ישראל עולה כ-150 אלף שקלים בשנה. לשקם אסיר בקהילה עולה 20 אלף שקלים בשנה. תעשו אתם את החשבון, מה יותר כלכלי? כלומר, גם אם לאנשים או למקבלי החלטות במדינת ישראל אין איזושהי ראייה שיקומית, לא מאמינים שהאסיר יכול להשתקם. כלכלית זה יותר נכון. כל אסיר משוקם, משלם מיסים, עובד, אולי, משתלב בחברה. אולי בעצם מי שאתם צריכים לשקם זה את החברה הישראלית ולא את האסירים? כאילו, זה העבודה שלכם? כאילו, תעזבו את האסירים, הם יהיו בסדר נראה לי. כאילו, בואו תשקמו את החברה הישראלית. זה כמו השאלה על קליטת עלייה, בואו נקרא לזה, הגירה. הגיעו האתיופים, יהודים יוצאי אתיופיה, והשקיעו ים של כסף בהם, ולא הבינו שהבעיה היא לא בהם, הבעיה היא בחברה הגזענית. אז נראה לי שיש אותו משקל. את לא מסכימה איתי עם איראן? אבל מה קורה אם, אני רוצה להוסיף כאן שאלה, כי חלק מהאסירים הם בעצם יושבים בכלא על פשעים של אלימות. עבירות קשות, במשפחה, נכון. לא, אפילו לא מדברת, אבל אלימות, לפעמים אלימות מינית, והרבה פעמים הם באמת סוג של מסוכנים לחברה, בין אם באופן כללי ובין אם זה ספציפית למשפחה שלהם, אז איך אתם בתור, כאילו, השיקום עוסק גם בזה? בוודאי. תראו, יש גם חוק היום באמת בכל תחום עברייני מין, אנחנו מעסיקים עובדים שזאת ההכשרה שלהם, בעצם להבחן את כל התחום הזה הגדול של עבירות מין, החל מהטרדות מיניות וכלה בפדופיליה. יש היום חוק, יש את יחידת צור בשב"ס שמפקחת על עברייני מין. אני חייבת להגיד שאותי פחות מהנושא של הפשיעה באמת מטריד הנושא הזה של ההשתלבות שלהם חזרה בחברה. הסטטיסטיקות אומרות שמעל 50% מאותם האלף אסירים שהשתחררו יחזרו חזרה לכלא. כאשר הם משתלבים אצלנו... הסטטיסטיקות אומרות לפי מה שבדקתי, אולי אני טועה, תתקני אותי, מהאסירים שלא משוקמים ולא מגיעים לשיקום, 83% חוזרים למתקני כליאה, מאלה שכן מגיעים לשיקום, פחות מ-28%. נכון מאוד. שזה מדהים. נכון. אנחנו בעצם... לא, רגע, תחזרי למספר. מתוך 10 אסירים שלא עברו שיקום, 8.5 מתוך 180 יחזרו. מתוך 100 אסירים שעברו שיקום, פחות מ-26 יחזרו. זה מספר מדהים, זה שמיים וארץ. זה כן. מדהים, זה מראה שהשיקום עובד, וגם תחת התנאה השיפוטית. כלומר, ברגע שהאסיר יודע, יודע שיש התנאה השיפוטית שמשהו שמחזיק אותו, המוטיבציה עולה. זאת אומרת, גם אם המוטיבציה חיצונית בהתחלה, אני רוצה תוכנית שיקום כדי להשתחרר מוקדם, המוטיבציה החיצונית הרבה פעמים הופכת לפנימית, תוך כדי תהליכי השיקום. ולכן ההשתלבות שלהם בתוכניות אצלנו היא מאוד מאוד חשובה. אנחנו באמת חוקרים את זה לאורך זמן, את הרצידיביזם. זאת בעצם המועדות. ואנחנו מגלים לאורך שנים שאסירים שהשתלבו בתוכנית שיקום... רצידיביזם, אוקיי, מבקשים ממני להסביר בעדינות מה זה רצידיביזם. כן. רצידיביזם זה בעצם העובדה שאנשים חוזרים לאותו מסלול של פשע. בדיוק, החזרה לכלא. וכמה באמת מהאסירים המשוחררים עוברים תהליך של שיקום? אז לצערנו עוד פעם אנחנו נוגעים בנקודה הכי הכי כואבת, זה הנושא של התקציב. כפי שאמרתי לכם, הרבה יותר כלכלי לשקם אסירים. הרשות לשיקום האסיר לאורך שנים רבות בעצם ננטשה מבחינה תקציבית. רגע, תעצרי. אמרת, כמה לה עולה ביטחון. להחזיק אסיר בשנה? אנחנו עושים מספרים. 150 אלף שח. אוקיי. כמה עולה שיקום לשנה? 20 אלף שקלים. 20 אלף שח. זאת אומרת שאסיר אחד בבית סוהר יכול לממן 8 אסירים בשיקום. עכשיו אני אוסיף לזה את המספר. 8 חזרו בחזרה לבית סוהר. מתוך אלה ששילמת עליהם 150, ומתוך אלה ששילמת עליהם 20, פחות מ3 חזרו לבתי סוהר. תראי כמה זה מטורף. זה מטורף, זה עצוב, וזה מאכזב אותנו כל פעם מחדש. תשמעו, אנחנו גוף קטן. רוב העובדים שלנו מקצועיים, אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו לא לוביסטים. רוב העובדים הם באמת עובדים סוציאליים, קרימינולוגים וכן הלאה, שרואים לנגד עיניהם את טובת האסיר ומשפחתו. אנחנו גם מאמינים שהחוסן החברתי של מדינת ישראל נמדד גם ביכולת שלה לשלב חזרה אסירים בחברה. הביטחון האישי של כולנו צריך להיות אינטרס לכל אזרח ואזרח פה. עירית, את חוזרת לאותה נקודה. צריך לחנך את החברה הישראלית. סליחה, מיכל. תחת איזה משרד ממשלתי זה יושב? המשרד לביטחון פנים או משרד העבודה? אז תראו, אנחנו באמת שעבר טלטלות. השר הממונה הוא שר הרווחה, אבל אנחנו רשות סטטוטורית שעובדת על פי חוק, יש חוק הרשות לשיקום האסיר מ-1983. אנחנו למדנו היום שבאמת כאשר יש חוק והוא לא מלווה בתקציב, אין לו ממש משמעות. כן, ברור. ואנחנו בערוב, עם הזמן... אין לכם תקציב. אין לנו התקציב. כמה כסף אתם מקבלים בשנה?
אנחנו עוד היום קצת עלינו, כ-39 מיליון שקלים. זאת אומרת, אם אני עושה... לאוכלוסייה של יושבים בנקודת זמן במדינת ישראל כ-7,000 אסירים, משתחררים כ-5,000 אסירים, תעשו אתם את החשבון. אנחנו גוף שמונה כ-150 עובדים. 5,000 משתחררים בשנה? משהו כזה. וכמה השתחררו בעקבות פסיקת בג"ץ? כי אני מבין שה... עכשיו אלף. אלף האלו, אבל זה לא סוף הפסוק. זה לא סוף פסוק. אבל גם אלה שהשתחררו, אלה שמילה היו אמורים להשתחרר בקרוב. מה זאת אומרת? כן, זה נכון, אבל אנחנו באמת לא תוקצבנו ולו בשקל כדי להיערך לשחרור ההמוני הזה. כן, וגם כולם ביחד, זה לא שכאילו כל פעם יוצא מישהו. תשמעו, העובדים שלנו עושים ימים כלילות, באמת, עובדים שהם מאוד מאוד מסורים ומאמינים במטרה. אבל יש גבול, כן. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעבוד תחת עומסים כל כך גדולים, והתוצאה העצובה תהיה, עוד פעם, מבחינה סטטיסטית... אבל הציפייה בסופו של יום לא יעזור לאף אחד כלום. אני עשיתי את החשבונות של המטרים והאנשים פר קליעה, צפויים להשתחרר עוד כ-3,000 אסירים בימים הקרובים. אין דרך אחרת. אין דרך אחרת. מ-2.2 מטר להגיע ל-4.7 מטר, שזה מה שהקציב בית המשפט, חצי מהאסורים היום במדינת ישראל צריכים לצאת החוצה. נכון. יש כ-8,000 אסורים, 1,000 השתחררו, עוד כ-3,000 צריכים ללכת הביתה כדי שנגיע לדרגת המינימום של 4.7 מטר מרובע לאסיר. אני חושבת... ואתם לא ערוכים למצב הזה. אני חושבת שכולם צריכים לדאוג. אני חייבת לומר שהתרענו גם מנכ"ל הרשות לשיקום האסיר, התריע מספר ומספר פעמים, גם בוועדות כנסת, ונופל באמת על אוזניים ערלות. אני לא נגד המהלך הזה, אבל אני בעד בעצם לראות את הצד השני של המטבע. זאת אומרת, לתקצב את הגוף הלאומי שאחראי על השיקום האסירים בישראל לדבר הזה. אני אגיד שלצערי זה לא יקרה, כי אנחנו הולכים מחר לפירוק הכנסת. אבל אולי מישהו יאמץ את זה לקראת הממשלה הבאה. זה חלק מהאמירות שלנו. הנה, מיכל, תנו למצלמה שתגיד את זה. בבקשה, ח"כים יקרים, מועמדים, יש לכם פה נושא שצריך לטפל בו. אז הנה עוד נושא שמצטרף לרשימת הביטחון, ביטחון לחברה על ידי זה שאנחנו נשקם אסירים ולא נדאג שהם יחזרו חזרה לתוך הבית סוהר. עירית יפתח שרצקי, אני אגיד בקצרה שאת קרימינולוגית ועובדת סוציאלית קלינית, מנהלת השירות לאבחון ושיקום בקהילה ברשות לשיקום האסיר. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לכם. אני בטוח שעוד נדבר בהמשך. מעברון קצר וממשיכים. תשחרר את אברה מנגסטו. פרי אברה נאו. פרי אברה נאו. פרי אברה מנגסטו. החמאס צריך לשחרר את אברה. שלום עליכם. לשחרר את אברה מנגסטו. לשחרר את אברה. לשחרר את אברה. יש כאלה שאמרו, או יגידו, עשיתם אבל הייתם לא מזמן, אברה מנגסטו, השחרור, עשיתם, דיברתם, היה פה, מה הייתה אגב, אתם יודעים, זה לא מספיק חבר'ה. אני מזכיר את המספר, 1574 ימים, אני לא טועה, הילד של כולנו, נמצא בשבי החמאס. איתי נמצאת תנת וורקנה, נכון? אמרתי נכון? כן. ערב טוב, מהמטה לשחרור אברה מנגיסטו. תשמעי, אם יש משהו שפשוט מוציא אותי מדעתי בחברה הישראלית, יודעת מה? לא. זה לא מוציא אותי מדעתי, זה מכעיס אותי ברמות על, זה הצביעות שאני נחשף אליה בין שני קמפיינים כל כך צמודים אחד לשני. מצד אחד גלעד שליט, ומצד שני עבר. אנחנו מדברים על ילד שנמצא כבר מעל לארבע שנים בשבי החמאס. אני רוצה שתשתפי אותי במה מרגישים הפעילים שעומדים, כאילו עבודת סיזיפוס. נופל, עולים, נופל. איך זה לעשות את זה? עברה הוא סיפור נורא נורא מורכב, שבתוכו יש סיפור של קהילה אתיופית, שהיא קהילה שחובה גזענות וחובה קשיים, קשיי עלייה ארוכים. בעיקר קליטה. בעיקר קליטה. ובנוסף יש את העניין הזה של המצב הנפשי שלו, זה שהוא מהפריפריה, הכל לא כל כך בא לטובתו. והרבה פעמים כשאנחנו כפעילים, או כל בן אדם שאכפת לו מעברה ורוצה לספר את הסיפור שלו, הוא תמיד נתקל באיזה חומה כזאת של... אבל הוא עבר. אני עושה את תנועת ידיים שלך. כן. עשית זה עוד פעם, שירו את זה. זה הקטע. זה מה שאומרים לי. פשוט, הוא עבר. ומי נתן לו לעבור? לא. רגע, אבל תגידי גם,
ראו את הילד הולך. הילד של כולנו הולך. ראו אותו במשך כמה זמן הולך. מה שאף אחד לא שם לב, זה שהיה מחדל צבאי. אזרחים לא אמורים לעבור ככה סתם, בקלות כזאת, לצד השני. הנה, אני חושב שאנחנו רואים את התמונות שלו. כן, היה גם ממש חקירה של האירוע, ויש פה מחדל שהוא נורא ברור. אזרחים, בטח אנשים שהם פגועי נפש, לא אמורים לעבור בכזאת קלות מנקודה אחת לנקודה שנייה, בטח לא לאזור אויב. והרבה פעמים אנחנו, במקום להתעסק בלעלות מודעות ולדבר על הבעיה, אנחנו עסוקים בלשכנע שזה חשוב. שזה צריך לשכנע שהאזרח הזה הוא אזרח כמוני וכמוך, ואנחנו צריכים להירתם אליו. אנחנו חייבים להבין שאזרחים שלנו לא יכולים פתאום להתפס ביד אויב, ואף אחד לא יעשה עם זה שום דבר. אני אציג לך עוד סתים שאלה ברשותך. כן. האם העובדה שההורים שלו, אני פגשתי את אמא שלו. כן. אישה מדהימה, כאילו, היא עמדה שם והיא חיבקה אותי והיא דיברה את זה, כאילו שהיא מנחמת אותי, במקום שאני אנחם אותה, זה הרגיש לי מאוד, זה הביך אותי ברמה הפרסונלית, איך אישה עומדת ככה. וחשבתי, האם בעצם העובדה שאימו נראית, את יודעת, היא אישה מקסימה, אבל מאוד שקטה, מאוד צנועה, הם לא עושים את הרעש הגדול הזה בתקשורת, הם לא מתפוצצים או מתפרצים על ראש הממשלה, האם זה תורם לריחוק של הציבור מהעניין? אני חושבת שדווקא ההורים של אברה עושים המון. אני יודע. ביכולת שלהם הם עושים המון. אני חושבת שהמשפחה של אברה לא אמורה לדפוק בכל דלת ולשכנע אנשים להבין את חומרת העניין. הסיפור של אברה הוא לא סיפור של משפחת מנגיסטו, הוא סיפור של מדינת ישראל, של אזרחי ישראל, שצריכים להיות ערבים אחד לשני, ולדאוג לזה שאם אזרח שלנו עבר ממחדל שלנו לצד השני, לצד אויב, אנחנו מחויבים כל אחד לדאוג לו. זה קרה. כשהייתה את מחאת גלעד שליט, הייתה התגייסות טוטלית. נכון. חברות פרסום, אנשים שעבדו ביחץ, אמצעי תקשורת, כולם התגייסו. אותו מקרה. אותו מקרה. ואף אחד לא נמצא. נכון. אני הייתי בכמה וכמה הפגנות, אני הרגשתי מאוד נבוך. הם כולם כזה הסתכלו והתלחשו ואמרו, תראה, מה עושה הבחור הזה, הלבנבן עם החולצה? יש לי את החולצה, קניתי חולצות בדוכן. ואני הייתי הלבן אולי היחידי, אולי היו עוד איזה ארבעה. בודדים. רוב הפעילים הם פעילים מהמוצא האתיופי, שמעלים כל הזמן מודעות ומנסים לספר את הסיפור של אברה בכל במה אפשרית. אחד מהימים, אנחנו לקחנו את יום שלישי כיום מודעות, שבו כל אחד מאיתנו מעלה פוסט על אברה, מדבר על אברה, לובש חולצה של אברה, כי מבחינתנו אנחנו לא מחכים לקמפיינים הגדולים, אנחנו לא מחכים לנבחרי ציבור או לכל דמות שתבוא ותעשה את ה... תירתם לזה או זה. אנחנו קמים ועושים מעשה, ובעיניי, ברגע שאדם פרטי קם ועושה אפילו פעם בשבוע, רק פוסט, רק חולצה, רק... ככה אנחנו מעלים מודעות ומנסים לקדם את הסיפור הזה, בתקווה שכולם יצטרפו, לפני שזה יהיה מאוחר מדי. הממשלה עושה שזה מסע ומתן, איזה משהו, משהו בתנאי מגעים מאחורה. לא שידוע לנו. לא שידוע לנו. אנחנו מקווים שכן. אנחנו רוצים להאמין שמדינת ישראל מבינה שהילד הזה צריך לחזור אתמול הביתה. אנחנו לא יודעים. אתם רואים בתקופת הבחירות איזשהו פתח לשינוי במה ש... ובדרך שבה המדינה תתייחס לעניין הזה? אני חושבת שהתקופה הזאת צריכה להיות תקופה שהאזרחים, שוב, תפקידם של האזרחים להעלות את הנושא הזה בכל הכוח, לזכור שאברה הוא ילד, הוא הבן של, האח של, הוא דוד של, הוא החבר של, והוא חלק מאיתנו. אנחנו חייבים להבין כמדינה, כאזרחים, שלא יכול להיות שאנחנו נשתמש בכל הסטיגמות האלה, הוא אתיופי, הוא ככה והוא ככה, ונשאיר מישהו משלנו במקום מסוכן. ומבחינת התמיכה הציבורית, אני הייתי, הייתי בכמה הפגנות, אני חייב לציין, הייתה הפגנה שמאוד הייתה מבחינתי מחממת לב, מה שקרה בהיכל התרבות,
היו המון אנשים, ואני אמרתי, וואו, הצלחנו, ואז מישהו אמר לי, תרגיע, נצ'י נצ' בא להופיע, והיו עוד כמה מופעים, אולי בגלל זה, ואז הגענו להפגנה בפינת בן יהודה ואלנבי, ולא הגיעו הרבה אנשים. את רואה איזושהי דרך לגייס את כולם סביב המאבק? איך אני רואה? אני רואה במעשה שלך להעלות את הנושא של אברה בתוכנית שלך כדרך. אני רואה בזה שבסופו של דבר, הדרך של אברה להעלות למודעות זה אחריות של כל אחד מאיתנו. תעלו את הטוויט על הוול, שיראו אותו כולם. אני רוצה שתפני אנשים לדף המאבק, תגידי להם איך. אז דף המאבק נקרא מטה המאבק של אברה מנגיסטו. אפשר להתעדכן לגבי כל הדברים שאנחנו עושים, אירועים שקורים. איך אפשר לתרום למען המאבק? אפשר לפנות אלינו. נכון לעכשיו אנחנו מגייסים כספים רק דרך החולצה, ברכישה של החולצה. החולצה עולה 30 שקלים, אפשר לקנות אותה. וכמובן, להעלות את הנושא, כל הזמן לדבר על אברה. אם תסתכלו על הבחור היפה שיושב פה ממש לימיני, אתם תוכלו לראות את החולצה, ואז פה אתם תקבלו ככה איזה מבט, איך אפשר להיראות עוד יותר יפי ממה שאתה נראה בדרך כלל, עם חולצה עם אמירה. אבל תראה גם את הבחור, מה אתם לא... אנחנו כל הזמן עם החולצה. אני יודע, וזה מה שיפה בעניין הזה. אלן דודו, מה שלומך, נשמה שלי. לא תכננתי את זה, נשבע. לא, גם אני לא תכננתי, רק זה... אבל זה בא כאילו, זה בא כמו הסטנדרט הפקל. זאת החולצה, לי יש כמה, גם לבנה וגם שחורות בבית. זה הרעיון של ערבות הדדית, בסופו של דבר, שכולם בסוף מבינים שהכל קשור בהכל, ואנחנו כן צריכים להירתם כולנו לנושא הזה. אני אגיד לך מה אני מרגיש, כאילו, אם מותר לי. כן. אני מרגיש נבוך ומבויש כשאנחנו מדברים על זה, ואני צריך להגיד לכולם שהוא הילד של כולנו. יש בי הרגשה, זה כאילו משהו מתמוטט בתוכי, ואני מרגיש חסר אונים. אז א', אני רוצה להודות לך, תנת וורקנה, שאת חלק מהפעילים במטה למען שחרור אברה מנגיסטו. אני ממש מקווה שאנשים יבינו שהילד של כולנו הגיע לשבי לפני שהממשלה הזאת התחילה לשבת, הכנסת הזאת, וכרגע, מחר הם יכריזו על פירוקה, 4 שנים אחרי, והוא כבר מעל ל4 שנים, ואני ממש מקווה שהוא יגיע. אני מבטיח לך שאנחנו ממשיכים לעקוב אחרי העניין, אנחנו נמשיך לדבר על העניין הזה, לא נוותר. וחבר'ה, אני אגיד לכם את האמת, בתור פוליטיקאים, אנחנו מצפים ומחכים שתחזירו את הילד של כולנו הביתה. תודה רבה לך שוב. תודה. אנחנו עוברים למעברון קצר ולאייטם הבא. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. אתם תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. טוב, תשמעו. ניסיתי להימנע מזה, באמת לא רציתי שעדי יגיע. סתם עדי, מה שלומך ערב? מה? עדי רובינשטיין גם הצטרף אלינו. האדון שהגיע אלינו, הישר מישראל היום, וגם דודו כהן, כמו שראיתם. ויושבת איתי כבר מתחילת התוכנית, מיכל צ'רנוביצקי, נכון אמרתי, נכון? צ'רנוביצקי. צ'רנוביצקי. ואנחנו הולכים לדבר. א', שמעתי באוזנייה שאתם מפוצצים לנו את הרשת החברתית בתגובות. רונן יתחיל להקיל לי באוזן ואני אזרוק אותם באמצע. אבל אנחנו מתחילים לדבר מהסיפור של הבחירות. אנחנו רוצים לדבר על הבחירות. אנחנו רוצים לדבר על הבחירות לא באופן שכולם מדברים, אנחנו רוצים היום לכונן אספקט חדש של הבחירות. אנחנו רוצים לדבר על מה הבחירות באמת צריכות להיות. לא על מה הם יהיו. מהבוקר שמענו, לא אמינות. איך אמר בוגי יעלון? חזר על אותה מילה איזה 20 פעם. נו, מה הוא אמר? הגינות הוא אמר. שחיתות, הוא אמר אמינות וכו' וכו'. אבל בוא נדבר תכלס. על מה צריכות להיות הבחירות הבאות? תשמע, אנחנו מייסדים פה איזו מין פינה חדשה כזו, שבאמת גם ננסה לראות אם באמת מישהו מקשיב. זאת אומרת, יש הרבה דברים ביום-יום שאתה רואה ברשתות החברתיות, דברים שמפריעים לאנשים. זאת אומרת, אני רואה ביומיים האחרונים כל הנושא של לגליזציה. אנשים חולים שבאים ל... או,
הוא. נכון. אתה יודע, אנשים חולים שפתאום מורידים להם את המינון. אמרתי לכם, תזמינו אותו, הוא יודע מה לדבר. למה לא הוריד להם את המינון? למה לא... עכשיו, זה עניין אשכרה של חיים ומוות. וגם הבחור הזה שמכין את השמן ש... אתה יודע, אנשים סובלים, ועכשיו אומרים להם, חברים, מפרקים את הממשלה. בואו, תנו לנו, נראה מה אני חושב. שברגע שאומרים לך שמפרקים את הממשלה, אז אומרים, אדוני, סליחה למילה, בסבלנות, תחזור אלינו באפריל, ואז נראה בכלל מי שר הבריאות ומי אחראי על הדבר הזה. והקטע עכשיו? בוודאי, אף אחד עכשיו, אף אחד לא רוצה לקחת החלטות, כי זה לא יהיה רשום על שמו, נכון? אף פעם אין פה שר הבריאות. זה דבר אחד. יש עוד דבר שמפריע לי, וזה היחס לנכים. כל פעם הנכים, במקום שעכשיו הנכים התאגדו, עזבו אותי עזריאלי, לחסום את עזריאלי, שהופכים גם אנשים שאוהבים את ומזדהים הנכים, ברגע שאת עושה הפגנה שחוסמת את עזריאלי, אוטומטית אתה יוצר לעצמך הייטרים, סונים. אני אומר, הנכים עכשיו עם כוח, יבואו אליהם כל הפוליטיקאים, סוג לא רוצה להגיד את המילה, והתחנפו אליהם. שינצלו את הסיטואציה עכשיו להבטחות, שאולי בטעות יזכו לכך שאחרי הבחירות מישהו יזכור אותם. כי מה שהם לא ישיגו עכשיו הנכים לפני הבחירות, כבר אף אחד לא יעזור להם, ואחרי הבחירות במאי וביולי ובאוגוסט הם יחזרו לעזריאלי. עוד נושא, קטן אבל גדול. חכה רגע, תחזיק, שנייה. מה התגובה למה שעדי אומר? רחל גיל יוסף אומרת שצריך לעלות על סדר היום תוכנית עבודה לכל מפלגה להשבת השבועים. דיור ציבורי, נכים, כולם מסכימים איתך, כולם מדברים על הנכים. 60, קודם כל, 60. אתה רוצה עכשיו, רגע, מיכל. מיכל, מה הסדר היום שייך לבחירות? ותכף אנחנו ניכנס לעוד. דבר ראשון, יש עוד חוק שעכשיו כמעט נחקק ונתקע עכשיו בגלל הזה. זה החוק להפללת לקוחות זנות. שגם אחרי עשרות, לא יודעת כמה זמן מטפלים לזה, 10 שנים. אבל יש רצף, יש רצף. יש לי תחושה שהם יספיקו להביא אותו, כמו שעם חוק הפורנו. זהו, בדיוק מה שקורה. יספיקו, יש אינטרסים פה שיספיקו להתקעו. יש שורה של חוקים. יש גם כמה חוקים שטוב שהם נתקעו ושהם לא יעברו, כל מיני חוקים. אבל בואי נדבר רגע על החקיקות. אבל כמובן, מה שהזכירו פה, כל הנושא של הנכים, וכמובן הקשישים והקצבאות לזקנים שחייבות לעלות, ו... כל הנושאים האלה, וכל מה שדיברת על הביטחון, זה האלף בית. ואני אומרת גם, הבחירות האלה כן צריכות להיות גם על הנושא המדיני, כן? גם הנושא ברור, הזה צריך זה לדבר לא על... השולחן. כן, אבל גם לדבר על זה שאני מחכה לאלה שיבואו, אנחנו נבוא ונביא הסכם עם הפלסטינים, זה גם משהו שצריך להיות על השולחן. תתרכזי בלגליזציה, נראה לי עדיף, זה יגיע לפני... אני אגיד את האמת. אנחנו, המטרה שלנו הייתה פה, בתוכנית, לשים מטרות שהן... בעלי קיימות. זאת אומרת, כולם מספרים שהם רוצים להגיע להסכם, הפלסטינים, כן? אבל אנחנו מדברים על לגליזציה, למשל. זה כאילו רעיון פנטסטי. לאנשים חולים, לאנשים שהחיים שלהם תלויים בדבר הזה. חבר'ה, מריו קוומו, מושל מדינת ניו יורק, הכריז שב-2020 ניו יורק תהפוך למדינה שבה יהיה לגליזציה מוחלטת. כן, אבל אני אפילו לא מדבר על זה, אני מדבר על זה. נזל. אני מדבר לפני זה שיש בן אדם, אנשים מבוגרים, שגוססים וחולים, ובמילא, לצערנו, הם ימותו בקרוב, אז לפחות את מה שנשאר להם, אל תהפכו את האנשים האלה לפושעים. אני אגיד לך, אבל לפני כל מה שהם אומרים... ראיתי שאצלכם בשוק שמח. למה? סידרו לכם רצפה חדשה, כן, עשו פרקט היום, אבל זה רמה לב הביוב. יפה, אבל מה כדי שיזרו? כן, אז אם אתם באים לשוק הקרמל, אז תיזהרו. אתה מבין, עשו לחרה שיהיה לו על הכיפק. לפני הכל, לפני סקנים וקשישים ונכים, אנחנו צריכים לצאת מהעבדות. לצאת מהעבדות של האנשים? כן, לצאת מהעבדות. העם פה 90% נמצא בעבדות. דיברנו על זה, חלק, עובדי קבלן, אנשים ש... גם אתה עבד. אני ברור לי, אני יודע. אתה עבד, והיא עבד, והוא עבד, אם הוא לא טייקון. אני עבד של אשתי קודם כל. שום דבר, אם לא אשתך, אתה הלכת פייפל. ושל הטייקון. זה נכון. אז יאללה. אז אני אומר לך שאנחנו עבדים, כולנו עבדים. איך יוצאים מהעבדות? איך יוצאים מהעבדות? אני פעם צעדתי עם ויקי קנפו, אמרתי שחייבת להיות פה הפיכה. אני לא רוצה לחזור. אבל חייבת להיות פה הפיכה. הפיכה, איזה סוג? סוג, להעיף אותם את כל המאה ה-20, לא צריך את הכנסת הזאת. זה מקום מושחת, משחית, נקודה. בתשיעי לאפריל. זה מקום מושחת, יבוא בן אדם, למה אני לא רוצה להיות מושחת? זה כמו האבא, תראה, אתה מכיר את הסיפור של עליבאבא, נכון? עליבאבא לא היה שודד. לא. נכנס למערה. זה בדיוק. המערה של עליבאבא, זה הכנסת. והם כולם עליבאבא. אבל לא, אבל יש איזה כמה, אתה יודע. מי?
איפה? אורלי לוי. שמע, תראה, אני אצביע לאורלי לוי, כן? אם היא תצהיר שהיא תילחם על ילדי תימן, מזרח ובלקן. אבל הנה, נושא מה אמרת, נושא לה. זה, מי שלא יצהיר על זה, אני לא מצביע לו. חוץ מזה, אני אגיד לך, אני רוצה לראות ראש ממשלה, אני רוצה לראות ראש ממשלה מזרחי ולמות. למה? תחייה אחת. יש לך אופציה. לא יהיה, לא יהיה. לא יהיה. אני רוצה לעלות עוד נושא שנייה. רגע, שנייה, שנייה. בוא דבר איתי רגע באוזניה. מה אתה רוצה? איזה שאלה רצית לעלות? רותי לוי שואלת אותי, במי אני בוחר? אני לא בוחר, אני לא... א', אני לא אומר במי אני בוחר, ברור שלא בשלב הזה. ב', בגלל זה יש פרגוד, אני לא מחויב להגיד במי אני בוחר. וג', והכי חשוב, חבר'ה, רק התחלנו את המרוץ, אתם רוצים לדעת במי אני בוחר? אנחנו עוד לא יודעים מי מפלגות. היום רק בוגי יכריז. מחר יכריז גן. אלי ישי, אורלי. אלי ישי, אורלי. אורלי גשר, מה? חכו. ומה עם בני גן? על מה אתם מדברים? אני רוצה רגע לדבר, אמרת נושא. ילדי תימן, מזרח והבלקן. הייתה פה חברת הכנסת נורית קורן, בשיח מול שלומי חתוקה, החליטה לעזוב את האולפן באמצע. אחרי שהיא עזבה את האולפן, בדקתי כמה דברים שהיא אמרה. אני בשלב זה אסתפק בחקירה עם כל החומרים פתוחים. שיפתחו את החומרים. אחרי שיפתחו את החומרים ותהיה ועדת חקירה, נדבר. כרגע לא... יודע שזה לא יקרה. בבקשה. אז פה אנחנו כבר בבעיה. יודע שזה לא יקרה. אז זה צריך? אז על זה צריך להתעקש. וזה לא יקרה בגלל החקים המזרחים שיושבים שם בכנסת. אם אני הייתי חק מזרחי, אני כל יום בהפגנה. אני עושה הפגנה, הם לא היו יכולים לאכול. במזנון אוכלים גם... היו אוכלים דברים אחרים אצלי. מיכל. כן. נשים. נשים, אבל שנייה, בוא נדבר על משהו גדול יותר. אני חושבת שאני רוצה שבבחירות האלה ידברו על מה שעלה פה אפילו בתוכנית עכשיו בסיפור עם אברה מנגיסט. בבקשה. שבמדינת ישראל באמת אחלה מדינה והכל, אבל יש פה קצת כל מיני קבוצות באוכלוסייה שהם, המדינה, הממשלה, מסתכלת עליהם, יש אזרחים ויש אזרחים. את משעממת אותם. לא, לא, שנייה. ולכן אני חושבת שאחד הנושאים שצריך לאמץ אותם זה הנושא של החינוך הממלכתי חרדי, לדוגמה. אנחנו, יש לנו פה, כל ילד חמישי בישראל עומד במערכת החינוך החרדית. כל המערכת הזאת מנוהלת בידיים פרטיות. הממשלה נותנת את הכסף ואומרת, תעשו שם מה שאתם רוצים. ויש פערים מטורפים בין המערכת חינוך הזאת למערכת חינוך הכללי. והכל, מנצלים שם את העובדים, הם מרוויחים שכר ב-50% יותר נמוך, העובדים והעובדות. הילדים יוצאים משם מקסימום רמה של 3 יחידות. זה לא משנה, יכול להיות הבחורה הכי מוכשרת בעולם, זה מה שהיא יוצאת משם. רמה של 3 יחידות, המבנים על הפנים. הכל, עכשיו המדינה אומרת, לא יודעת, זה לכו לגפני, זה לכו לליצמן, זה לדברו איתם. מה זה אמור להביא? אני אזרחית פה, כמו כל בן אדם אחר במדינת ישראל, ואני רוצה שהמדינה תיקח אחריות על מערכת החינוך הזאת. שר החינוך, נפתלי בנט. ספר לי על שר החינוך, נפתלי. שר החינוך, כשאתה בא אליו על הנושא הזה, אז הוא אומר לך, לך לפה. אין יוצא, נכנס מהממשלה הזאת. הוא שר החינוך, אל תפריל. מעניין אותו חינוך. אבל זה מדהים, מה שאת אומרת, הוא מדהים פה. זאת אומרת, מערכת חינוך חרדית ממלכתית, תחת השגחת... וההורים רוצים, ההורים רוצים, יש ביקוש מטורף, יש כמה בתי ספר כאלה, יש ביקוש מטורף, אומרים להם אין מקום, אנחנו תלמדו בחיידר. אתה מבין? אז העיקר כל הם מדברים, לימודי ליבה, ואתם לא לומדים, ואתם זה. בבקשה, תקימו את המערכת, נבוא. שני נושאים נוספים שבדיוק בדרך לפה דיברו איתי אנשים. קודם כל נושא קטן, אבל גדול, שהוא אשכרה ביום יום שלנו. כל העניין הזה של האופניים החשמליות. וואי, התפרצת את הדלת פתוחה. אתה יודע, כל שר... אבל זה בטוח יהיה עכשיו במצע של כל המפלגות. תראי, זה גם היה במצע של כל המפלגות בערים הגדולות של הבחירות המקומיות. דיברנו על זה, לא קרה עם זה שום דבר. אני אישית שמעתי מתמודדים בעיר אחת שנקראת תל אביב, מסבירים לי איך הם הולכים לעלות עם בולדוזר על אבן גבירול ולבנות מחדש את השבילי אופניים הקקמאי כאלה. עכשיו, אנחנו לא שמים לב לזה, אבל כמות התאונות, כמות ההרוגים, מחלקות האורתופדית באיכילוב מטפלת רק בסקנים שנכנס בהם, שנכנס בהם אופניים. לילדים שנפגעים כי... עכשיו, ישראל כץ נכנע פה בענק לאורך כל הקדנציה שלו ללוביסטים, שאין לי מושג מה האינטרס, הם לא יכול להיות של אופניים חשמליות, יש כאלה ללובי. צריכים לעשות רישוי לדבר הזה, ולא לפחד מזה. כן, רישוי עולה כסף, מה לעשות? וצריכים ללמד את הילדים תיאוריה. אנחנו עכשיו בחורף, אנחנו לא, זה יוצא מהכותרות, אבל אז מתחיל החופש הגדול, ועוד ילד נפל, ועוד ילד נפל על הראש, ובלי כסדה, וכן עם כסדה. זו בעיה, זה מכת מדינה האופניים האלה, כי זה נוגע לכל הגילאים,
ואנחנו רואים את הטרגדיות האלה. כבר שכחנו את התאונה של הבן של אבי נשר, כי ברצף האקטואליה הזו, אבל זו תאונה שנבעה קודם כל מההתנהגות של הילדים על האופניים. חד משמעית. חד משמעית. היה חופש, היה חגים, הם יצאו מבילוי, הם התפרצו לכביש, על האיסטר מה שקרה. דבר שני, אני חושב, מדי פעם יש את הגימיקים האלה של זכויות הגבר ודברים שכאלה, התופעה הזו של ניכור הורי, שאנחנו רואים התייחסות מאוד מאוד גדולה לזה, גם גברים, גם נשים, שסובלים מגירושים מכוערים, והחוק כאילו בא ואומר, חבר'ה, תסתדרו, תעשו גישור, ובינתיים עוברות שנים, וילדים לא רואים את ההורים שלהם, לא רואים את האבא שלהם, לא רואים את האמא שלהם. זה דברים שיכולים לשנות מערכת בחירות, כי אם יבוא שר, שיש לו מספיק וויבוס, לבוא ולהגיד, כן, אני מטפל בדבר הזה, באמת נרגיש שהבחירות האלה הן רלוונטיות. אפשר לצחוק על דוב חנין עד מחר, אבל כשאני רואה שהוא נלחם על גג לתחנות אוטובוס, אני אומר, זה מה שאני רוצה שהפרלמנטר שלי יעשה. שלא יעמדו סקנים בשמש מתחנת אוטובוס שעיצבו את היפה לפרסומות, אבל אין גג, או בגשם עומד זקן ויורד עליו גשם עד שמגיע אוטובוס פעם בשעה. זה הדברים שלדעתי משפיעים עליי יותר מאשר אם בסופו של דבר הבצל עולה 7-8. טוב, חכה, אני עובר אליי. רגע, אני רוצה להדליק אותך. עסקים קטנים. היה פה אייטם שבוע שעבר, עם בחור, אתה בטח מכיר אותו, יש לו מסעדה, נקראת M25, בתוך השוק. הבחור אומר, תקשיב, אני אשכרה מנסה לצאת בבוקר מהמיטה, מנסה להגיע, להביא פרנסה הביתה, כל פעם שאני מתרומם ישר עם עמוד שדרה, באה המדינה וחותכת אותי. אומר, תנו לעסקים קטנים לחיות. זה חלק מהקטע שאמרת לך שאנחנו עבדות. עבדים. זה משכה נעה. תראה, יש פה שלטון של הפרעונים. כל פעם לוקחים לנו קצת תבן, תעשה לבנים. עוד קצת תבן, תעשה לבנים. אין כבר תבן, איך נעשה לבנים? אחי, לוקחים, אין פה, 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 פה אתה לימון. סוחטים וסוחטים וסוחטים. לא נשאר כלום כבר. אז מה עושים? קומבינות כמוהם, אחי. מה, למדנו. יש אבא ואימא. קומבינות, זה הפתרון, אבל תגיד לי מה עושים. מה אני צריך לבוא ולהגיד למדינה בזמן הבחירות האלה שרוצים? אל תשכח, עוסקים זהירים הם חלק אדיר מהכלכלה של מדינת ישראל. העוסקים הזהירים במדינת ישראל מחזיקים את כל המשק. אני משלם באחוזים הרבה יותר מטבע. לא, זה אני יודע. אז נו, מה אתה יודע? אבל עכשיו השאלה הקריטית... אני צריך לממן את טבע? לא, אבל איפה המדינה עכשיו כדי ש... מה הדרישה? מהמדינה. מה צריכים לעשות? למשל, אתה דוגמה. בארצות הברית עוסק זהיר, שנתיים ראשונות לא משלם מס. נראה לו לחיות. אחרי השנתיים הראשונות, באים, אומרים לו, בוא נעשה עכשיו התחסות. יהיה לי הרבה חלומות בלילה. נו, הלאה. נו. כל הסיפור הזה, אתה מכיר את זה הכי טוב. שם את השלט מעל החנות, בא, ישר מתחילים. אגרת שילוט, אגרת זה, אגרת תאו. רוצה, אני אתן לך דבר הכי קטן. תעודת כשרות. למשל. כשהתחלתי את העסק, לפני 10 שנים, אמרו לי, תשים תעודת כשרות, וזה פירות וירקות כולה. אמרתי, טוב, למה? יש משגיח מבוגר אחד, אמרתי, הוא, אני מוכן להביא לו את השכר שלו, בלי התעודה. אבל הוא לא ייקח אותו, נשים תעודה. היא כבר עלתה מ-220 שקל, נהיה 1,600. לכמה זמן? נדמה לי, זה מחזור... שנה? 3 חודשים? זה פחות משנה, זה חצי שנה בערך. עד פסח ומפסח. יש עניינים של שמיטה וכו'. לא, שמיטה זה לחוד. זה לא שייך אלינו. אה, זה לא עוד אחר? לא, לא, זה לא שייך. השמיטה זה... אנחנו מקבלים יותר מחירה, אנחנו לא נקראים. ואתה מבין, זה כל דבר כזה... בא בעל מסעדה, כן? אין ישראלי רוצה לעבוד לשטוף כלים. אין ישראלי שיעמוד לשטוף כלים. אין בחיים שלא יהיה ישראל. כמו תביא ישראל שיקטוף עגבניות. 6 קרטונים עגבניות הוא יקטוף, כיסא גלגלים, שלמו לו קצבה, אחי. אין. אז עכשיו ההוא שבא, תאילנדי, או לא יודע מי, עובד זר ששוטף כלים, אתה יודע כמה אתה משלם עליו כנסות? למה הוא שוטף כלים? זה מה שדיברנו, נכון? אחי, למה כנס? אתמול היה בכנסת אולם שפרינצה, כ-11 בבוקר, באו בעלי המסעדות. יושב ראש הכנסת הראשון. באו בעלי המסעדות, יונתן ומי שריאנו שבוע שעבר, נסעו לכנסת. קיבלו תשובות משלושה ח"כים, אסקל, חסון ודודי אמסלם שנכנסו והבטיחו להם... דודי אמסלם הוא יו"ר הקואליציה, בואנה, זה... הוא נכנס ואמר, חבר'ה, אני מבין לגמרי, העלה פוסט בפייסבוק שהוא הבין לראשונה... תעלו את הפוסט שלו. את הטענות של המסעדנים. עכשיו, מה הם אומרים להם?
אני עושה פשוט איזה כתבה לסוף שבוע, הם אומרים להם ככה, נדאג לכם אם לא יהיה בחירות. עכשיו, השעה 12 וחצי בצהריים, עכשיו, הם יודעים שיהיה בחירות, זה רק עניין של זה. מה זאת אומרת? אז הם פנו להם, אחרי כמה שעות הם מתקשרים לדודי אמסלם, מה, הרבפת אותנו, באת אלינו, השתקת אותנו, אמר להם, לא, יש לי עד הבחירות אפשרות ל-52 פעולות שאני יכול לעשות כדי להגיש את זה, אני אומר לכם, אני דואג לכם. עכשיו, הסתכלתי בפייסבוק של דודי אמסלם, הוא רציני, כל שישי הוא מעלה תמונה של אחריים, הוא בן אדם אוהב בישול, הנושא יקר לליבו, הבין את העניין. אממה, בראשון לראשון, 2019, החוק הזה נכנס לתוקף. נכנס לתוקף. משלמים על מלצרים מע"מ וביטוח לאומי ופנסיה, והכסף של הטיפים נכנס למחזור של העסק. זאת אומרת שאם... ועל זה אתה צריך לשלם מע"מ, הפרשות לביטוח לאומי. בוודאי, בוודאי, בוודאי. זה כולנו, אבל... אל תפריד, אחי, עוד פעם, אתה מפריד, אנחנו עבדים. לא, אני ברור. אתה, תשמע, אתה משלם מעל 65% מס על כל שקל שאתה מרוויח, לא משנה איפה אתה עובד. עם המסע העקיף. כן, נכון. נקודה. מה, זה נראה לך הגיוני? לא. מה, זה לא עבדות? זה לא פרעו? עוד נושא. עוד נושא. בוא נדבר על המיסים. בוא נדבר על המס השולי שיכול להגיע עד 45%, אבל מעבר אליו, 17% מע"מ, על כל מוצר אתה משלם פלאט. הרווחת 20 מיליון דולר, קנית קופה. אז אני משלם יותר. מע"מ דיפרנציאלי, זה כן, גם. איזה מפלגה אתה מצלם. אבל מאז ומתמיד, ה-15 יום הראשונים, אתה עובד בשביל המדינה בחודש. זה מה... אבל זה יותר מ-15. רגע, לא גמרתי. היום זה כבר יותר מ-15. הרבה יותר. עכשיו אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דבר פשוט, כן? אתה משלם, פה אתה עשית את זה ככה, אם אתה עצמאי, אתה משלם יותר. נכון. אני, תראה, יש לי מקום שקניתי אותו. שיהיה לי פנסיה, שחס וחלילה אני לא צריך שמישהו יקנה לי פוך ויהיה לי קר בלילה, שאני אהיה זקן. אין פנסיות, לא יהיו פנסיות. קניתי אותו. בסדר? זה חנות עם שתי בסטות. מזכיר אותו לבן אדם, חברה, אורגנל, הוא לא יכול, רק... חשבוניות, הכל. חשבוניות וזה, יופי. לוקחים לי מס הכנסה. מובן. למה? זה עסק מניב, אתה מזכיר אותו, לוקחים מס הכנסה. למה אתה לוקח לי ביטוח לאומי, אחי? מה, החנות תהיה חולה? אה, הוא לוקח ביטוח, לוקחים לי, אוקיי, זה יפה. בנדה, לוקחים לי ביטוח לאומי על הסחירות. דרך אגב, אומרים, ביטוח לאומי זה ההשקעה שאף פעם לא מחזירה. תראה, אנחנו, אתה יודע מה אני הכי משתגע פה בישראל? אנחנו לא באמת עם. עם אחד אנחנו לא. אין דבר, תראה לי עם בעולם כולו שמורכב מ-12 שבטים. בבלגיה יש שתי שבטים נלחמים ביניהם. אני עשיתי רגע, כולם צועקים לי פה באוזניים ניחושים, אבל אני רוצה, עשיתי פה טבלה של המיסים ולא הגעתי לכולם. תסתכלו, הנה הטבלה של המיסים. אז ככה, אנחנו מתחילים ממס הכנסה שולי 45%, אנחנו עוברים למע"מ 17%, יש לנו ביטוח לאומי, יש לנו מיסי בריאות, אף אחד לא מסתפק במס הבריאות הבסיסי, יש לנו חינוך, ויש לנו פה גם כן הדלקים שאנחנו משלמים מיסים, וזה עוד לא גמרנו את כל המיסים. יש לנו עוד. זאת אומרת שבאמת שחשבתי על זה, אתה יכול להגיע לשיעורי מס שהם מפחידים. עכשיו, אם בראשון לינואר 2019 החוק נכנס, כן? זה אומר שמסעדנים... זה החלטת שופט, המדינה אמרה, השופט החליט... תתקדמו, עכשיו, מה אומר מס הכנסה אתמול בדיון? כמו הסיפור עם מעשי. מה אומרת רשות המיסים אתמול בדיון? חבר'ה, תחליטו, תעשו מה שאתם רוצים. עכשיו, זה לעבוד על אנשים בעיניים. ברור, למה? מה זה? תעשו מה שאתם רוצים, אבל אנחנו עוד שנתיים נבוא, נזמבר אתכם, נגיד, רגע, היה חוק שאתם צריכים בעצם לשלם מס. למה לא שילמתם לעובדים שלכם? כי אתם אמרתם לי, תעשו מה שאתה רוצה. החלטתי לא לשלם. עכשיו, רשות המיסים מכשילה. זאת אומרת, היא באה ואומרת לאנשים, אל תשלמו מס, תעשו מה שאתם חושבים, ואז מה יקרה עוד שנתיים? אבל יש חוקים, יש חוקים שנוצרו פה במדינה בשביל להכשיל את האזרח. אני אתן לך דוגמה. לפני 5-6 שנים יצא חוק שכל עצמאי חייב שיהיה לו פנסיה. נכון. נכון? נכון. אני אמרתי, בוא'נה, אני אצא ידי חובה, באתי לרואה חשבון, אמרתי לו, שמע, תעשה לי... 5%. הכי נמוך שיש, 800 שקל. אתה יודע כמה אני אקבל שאני אהיה זקן, פנסיה על ה-800 שאני משלם כל חודש? במקרה טוב, 500,000 שקל. לא, פנסיה חודשית. פנסיה חודשית. כן, 220 שקל. אני בשביל מה צריך לתת אותם למדינה? 700 שקל. הוא נותן 800 שקל בכל חודש. וביטוח לאומי עומד לפני קריסה. הוא נותן 800 בחודש, שהוא יקבל 220. נו, מה? עכשיו אתה רואה מה הצעירים אומרים, לא צריך לחסוך לפנסיה. אז זהו, אז עכשיו בדיוק דיברתי על זה, בוא רגע, דיברנו, הבורסה נפלה.
יש מכה. אבל זה... אבל בטווח הארוך זה... אבל זה פופוליסטי, אל... רגע, אנחנו לא תוכנית פופוליסטי. לא. הבורסה נפלה, הכספים שלנו מושקעים שם לאורך השנים, אנחנו יודעים שיש איזון. אבל מה הבעיה? הבעיה עם ההשקעות של המוסדים מכספי הפנסיה. נכון, אבל 10 שנים, המוסדים, אם יש לך מוסדים, אם כן, אם העבודה שלך נותנת לך קרן השתלמות או פנסיה, אז 10 שנים האחרונות עשית חבילות של כסף. בוא. העניין הוא... וקרנות השתלמות. וקרנות זה פנסיה. נכון, אבל פנסיות הפסידו. אנשים חגגו פה. אבל השינוי שעשו בקרנות הפנסיה בתחילת שנות ה-2000, באמת זה היה הפשע שעד היום אנחנו משלמים עליו. כל הספורט שהעבירו את רוב קרנות הפנסיה לשוק הפרטי במקום שישארו בתוך המדינה. אבל אני רוצה באמת לשמור משהו לשבועות הבאים, אבל אפשר לדבר עוד הרבה. אבל יש לי עוד נושא. בבקשה. היה עכשיו את המאבק של האלימות נגד נשים. נכון. אבל אני רוצה להוסיף על זה משהו. טרור המגדרי. כן, אני רוצה להוסיף על זה משהו. כי הנפגעים של האלימות זה באמת לא רק נשים. הנפגעים הם גברים ונשים. וזה מתחיל בבתי הספר. ואני אומרת, אני רוצה לראות מי בבחירות האלה הולך לדבר על זה. כי כשילד הולך לבית ספר, וזה יכול להיות בגן ובכיתה א', ואנחנו יודעים את זה שבכל בית ספר זה כאילו בתרבות שלנו, זה בסדר, הולכים לבית ספר, חוטפים מכות, מרביצים אחד לשני, ויש... נורא והיום, נכון? אבל כאילו, זה מה שקורה. זה מה שקורה. כל מי שיש לו ילדים בבית ספר יודע שאם הילד שלו בסדר, נראה והם מפחדים לגעת בו, יופי, אבל אם לא, ואנחנו אפילו קוראים להם ילדי כפות. זה כאילו בתרבות. זה כאילו בתרבות, מה לעשות? הילד הזה ילד כפות, חוטף. ויש ילדים שבשבילם ללכת לבית ספר זה סבל, וזה בנים ובנות כאחד. לפעמים אפילו בנים יותר. זו הייתה תופעה מאוד בעתיד בארצות הברית וטיפלו בה. כן, ואפשר לטפל בזה. אפשר לטפל בזה. גם מדיניות של אפס סובלנות לאלימות בתוך מערכת החינוך. זה לא הגיוני שילדים עושים, כאילו, באמת, אבל שנייה, אני לא אומרת להוציא ילדים מהמערכת, חס וחלילה. לא, להוציא ילדים מהמערכת. אף פעם לא, אני לא יכול להגיד לך דבר כזה. אבל... אני הוציא אותי מהמערכת, בזכות רפול נהייתי חייל. אוקיי, לא להוציא ילדים מהמערכת, אבל לתת בכל בתי הספר כלים, להכניס עובדים סוציאליים, מחנכים שמטפלים ספציפית בנושא הזה, שילד שיש לו בעיית אלימות או משהו כזה, לפעמים זה לא איזה בעיה, מה לעשות, ילדים גם מרביצים, שיוכלו לטפל בזה מצדי שיתחילו כל יום במדיטציה לכל הילדים, שירגיעו אותם, משהו, זה משהו, אנחנו מקבלים את זה, כאילו תופעה טבע, אחר כך פלא שאנשים גדלים להיות מבוגרים עליהם. אין מערכת חינוך. אבל אנחנו חברים. לא, זה משהו בסיסי, זה לפני כל דבר. פעם היה לנו אחות בכיתה. נו, והיום. יש? אין. את רוצה עובדת סוציאלית שמשרד החינוך יביא? אבל זה תוכניות לימודים. זה לא רק תוכניות לימודים, זה לא רק מתמטיקה ואנגלית. שיכניסו, שיקחו את זה בתור פרויקט, מלחמה באלימות, מגיל 3. לא להתחיל כשהבן אדם כבר יושב בכלא. זה גם הולך למה שעדי אמר. זאת אומרת, קחו ילדים... זהירות בדרכים מגיל 2. יפה. נגד אלימות. ותחנכו אותם לנהיגה נכונה, ותנו להם שיעורים, תיאוריה, ותנו להם שיעורים. זה הכל ביחד, זה הכל ביחד. ואני חושב שכאילו, תקשיבו חבר'ה, אני לא יודע באיזה בת ספר הילדים שלכם לומדים, אני משלם חבילות עליו בחינוך. אנחנו שמים כסף, לא לכולם יש כסף. אולי חוק חינוך חינם, זה הפרטי הכי גדול. חינוך חינם יחזור להיות חינם. יש פה בעיה, תראה. הילדה שלי סיימה תיכון, אוקיי? גמרה את הצבא. אמרה לי, אבא, אני רוצה ללמוד בית ספר למוזיקה. לעשות תואר במוזיקה. רימון. לא, בקריית אונו. כמה אוקיי. 120 אלף עד התואר. תגיד לי, אתה נורמלי? זה מתורה. מה, 120 אלף ללמוד מוזיקה, לעשות תואר במוזיקה, או שום, כל תואר אחר שאתה עושה בחוץ. זה לא מובן מאליו, אחי. אני מסכים. דיברתם על המיסים, אני חושבת שכולם פה היו שמחים לשלם את המיסים, הם היו מקבלים בתמורה. אני אין לי בעיה. אם אין לנו חינוך חינם, באמת חינם, ובריאות, באמת מערכת ציבורית מתפקדת, ובאמת חינם, ולא שכל אחד צריך להוסיף את הביטוחים המשלימים האלה ועוד ביטוח מהצד. ואם, כמו שאמרת, והיה פה חינוך, מגיל אפס עד תואר ראשון, כמו שיש מדינות בעולם שעושות את זה, ומדינות שיציבות כלכלית, ויש גם מדינות שיציבות כלכלית שעושות את זה, לא יוון, פשיטת רגל, תלמדי עד תואר שני. סבבה, ואז באמת, המיסים זה לא בעיה. אני כן, אני מוכן. אני מוכן לשלם 60% מס. אבל שזה לא תצטרך לשלם על חינוך ובריאות. זהו, בדיוק. אבל אז כל השאר חינם. לא, אבל זה לא נכון. למה? אני מוכן. זה לא נכון, לא נכון. לא נכון. אתה לא משלם עליך את ה-65% מס. לא, אין לי בעיה, אני משלם. אתה משלם על אלה שלא משלמים. אה, אוקיי, לא. אז אתה, זה לא נכון. אני אתן לכם דוגמה, אתמול בכנסת. אז שיעשו פה כל חוז, אחי. בשביל מה אנחנו צריכים אתמול בכנסת, הם מפרקים. אתמול בדיון על המסעדות בכנסת, הייתה נציגות גם של מסעדות, בואו נקרא להם חרדיות, שגם הם הרי מעסיקים שוטפי כלים, אריתראים. ובאו החבר'ה החילוניים, נאמר, ואמרו, למה אתם לא משתתפים איתנו? אתה יודע מה הייתה התשובה? שים לב טוב. ככה, לציטוט מוקם, אנחנו כלכלה אחרת. מה זה כלכלה אחרת? אתה מבין? אנחנו כלכלה אחרת. מה רוצה לומר הבן אדם?
עזוב, מה שאתה משלם, אני לא משלם, ברור. הצהרות שלך, למרות שאנחנו באותו תחום, ולמרות שגם אצלי האריתראי שוטף את הכלים, איך יכול להיות מסעדה ב... הוא אומר, אצלי זה כלכלה אחרת, ונגמר הסיפור. עכשיו, אני מזכיר לך, השר הממונה על הדבר הזה, בין היתר, הוא אריה דרעי. הוא אמור גם, אתה יודע, שהדבר יפריע לו. אבל הנה, ברגע שאומרים לך קבל עם ועדה... איך יכול להיות דבר כזה? מסעדה בבעלים זה או מסעדה בבעלים זה, החוקים אחרים. באזור אחר. מה לא, כלכלה אחרת. באזור אחר. אמר ולא הוסיף. זה פשוט לא יאומן הסיפור הזה. זה באזור אחר, לא ב... אתם ברקע שומעים את שלום חנוך, שמספר לנו... אז מה, אז יש חוקים אחרים. שהבורסה נפלה, ואנשים קופצים מהגג, אבל אני רק רוצה לספר לכם. הבורסה לא כל כך נפלה, היא נופלת בקטנה, באה הקריסמס, באה סוף השנה והם נרגעו, אבל הבחירות ימשיכו, הדיונים שלנו ממשיכים. ממשיכים. אנחנו פה בפרלמנט, אנחנו מחכים לשמוע אתכם מה אתם אומרים, יש לנו עד ה-9 לאפריל, מישהו אמר לי, החליפו את אפריל פולס, במקום הראשון לאפריל זה ב-9 לאפריל, אבל זה חשוב, כי האנשים האלה שאתם בוחרים, כל השיחה פה סביב השולחן, הם אלו שקובעים מה יקרה עם הפנסיות שלנו, מה יקרה עם המיסים שלנו, מי משלם, מי לא משלם, איך יראה החינוך שלנו ועוד המון דברים. אז תהיו איתנו כל יום ראשון, שלישי וחמישי משכן לילה. אנחנו פעם בשבוע לפחות נדבר על מה צריך באמת להיות בבחירות האלו. שיהיה לכם לילה טוב, אנחנו ממשיכים את הדיון שלנו, אתם איתנו. הדבר הכי מדהים... רגע, היום מי הכריז כבר? אלי ישי? שוטר